אתם מאזינים להסקט של בית אביחי. שלום לכן ושלום לכם, אני ליאור טל שדה, והיום במקור להשראה נציץ לטקסט קצר של רשי על גבולות האהבה. מקור להשראה, ההסקט היומי של בית אביחי, שמגיש רעיון גדול באריזה קטנה. ואהבת לרעך כמוך. תמיד? האם יש גבולות לרעיון שעלינו להתייחס באהבה לכל אדם? למדנו שהציווי לאהוב את הרע אמור לבוא לידי ביטוי בצורת ההתנהגות שלנו כלפיו. כן, זה לא רק רגש, זה התנהגות שיש בה דאגה, אחריות, כבוד, ידיעה. מי שלא זוכר על מה אני מקשקש כאן, שיחזור לפרק השני של ההסקט שם, על אריך פרום ואהבה, שם הכל מוסבר. למדנו גם ממש בפרקים האחרונים, שחלק מהרעיון של ואהבת לרעך, הוא שעליי לרצות כמה שיותר טוב עבור האחר. לא להתקמצן בטוב, לא לרצות שיהיה לו קצת פחות טוב ממני, אלא כמה שיותר טוב לכל אדם. אז היום ננסה לשאול, האם הדברים האלה באמת נכונים כלפי כל אדם או כמעט כל אדם? איך אני אמור להתייחס למישהו שעושה לי רע? איך אני אמור להתייחס למישהו שהוא רשע מרושע? בספר משלי יש עצה יפה לדרך כזו. אל תריב עם אדם חינם אם לא גמלך רעה. נשמע הגיוני. גדול פרשני המקרא והתלמוד רשי, רבי שלמה יצחקי, כותב על המילים אם לא גמלך רעה את הפרשנות הקצת מפתיעה הבאה. שעבר על המצווה הכתובה בתורה ואהבת לרעך כמוך, ומי שהוא רשע, רשאי אתה לשונאו. על פי התפיסה שרשי מציג, מי שלא מתנהל באהבה כלפיך, זאת אומרת מי שבעצמו לא מציית להוראה ואהבת לרעך כמוך, יכול להיות שהוא נכנס בגדר רשע. ואז למרות שכתוב לא תסנה את אחיך בלבביך, למרות שכתוב ואהבת לרעך כמוך, הרי הדברים האלה לא תקפים לגבי מי שהוא רשע. אולי הוא לא נחשב לאחיך, אולי הוא לא נחשב לרעך. מי שהוא רשע אותו מותר לסנו. במילים אחרות רשי אומר לנו ככה, ואהבת לרעך כמוך, אלא אם כן רעך לא מתנהג כך, ואז גם לך מותר לו להתנהג כך. מעניין שהוא משתמש במילה רשאי, כן? הוא כתב רשאי אתה לשונאו, או במילים אחרות, הבחירה שלך, הבחירה שלך. זה כאילו מחזיר אלינו את השאלה, אוקיי, מותר לנו, אבל מה השאיפה שלי? נגיד אני מצליח להתגבר על האגו ועל ההתניות הטבעיות שלי, האם מה שאני רוצה זה להצליח להתייחס באהבה גם למי שעשה לי רע? האם אני רוצה להתייחס באהבה למי שלא מתייחס אליי באהבה, או שאני דורש הדדיות, ואהבת לרעך כמוך, זה גם תנאי, אני אוהב אותך, אם אתה תאהב אותי. באחד הקטעים הכי ידועים בברית החדשה, מוצגת גישה שונה לחלוטין מזו שאמרנו כרגע. בבשורה על פי מתי כתוב כך. שמעתם כי נאמר, עין תחת עין, שן תחת שן? ואני אומר לכם, אל תתקוממו לרשע, והמכה אותך על הלחי הימנית, הטה לו גם את האחרת. ואשר יחפוץ לריב עמך ולקחת את כותנתך, תן לו גם את המעיל. והאונס אותך ללכת עמו דרך מיל, לך איתו שניים. השואל מאיתך, תן לו, והבא ללוות ממך, אל תשב פניו. שמעתם כי נאמר, ואהבת לרעך, ושנאת את אויביך. ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם, והתפללו בעד רודפיכם. למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים, אשר הוא מזריח שמשו לרעים ולטובים.
וממטיר על הצדיקים וגם על הרשעים. כי אם תאהבו את אוהביכם, מה שכרכם? הלא גם המוכסים יעשו זאת. ואם תשאלו לשלום אחיכם בלבד, מה שבחיכם? הלא גם המוכסים יעשו זאת. לכן, היו שלמים כאשר אביכם שבשמיים שלם. אוקיי, על פי הברית החדשה, השאיפה שלנו צריכה להיות להתייחס באהבה לכולם, כולל למי שמתייחס אלינו בשנאה. אפילו את האויבים שלנו עלינו לאהוב. אם מישהו רוצה לריב איתי ולקחת את הבגד שלי, אין בעיה, אני אתן לו גם את המעיל. זה העיקרון הידוע אצל חלקנו הידוע לשמצה של הפניית הלכי השנייה כדבר חיובי. יש כאן בעצם ניסיון לבנות עולם אנושי שונה מזה שאנחנו רגילים בו, מנוגד לגמרי לאינסטינקט שלנו. זה עולם שבו על הכל משיבים באהבה. זה עולם שבו לואהבת אין גבולות. אני אדם שמתנהל באהבה. זה שאתה שונה ממני, זה שאתה חוטא, זה שאתה לא מתנהל באהבה, זה לא צריך לשנות אותי. אני אמשיך להתנהל באהבה, כי כזה אני רוצה להיות, ובזה אני מאמין. מונחת לפנינו פה אפשרות מרתקת שאומרת, לעולם אל תוותר על ואהבת לרעך כמוך. אני רוצה לנסות בדקות שנותרו להציג לנו איזה מודל ביניים, איזה משהו בין רשי לבין ההצעה של ישו. אבל כדי לעשות את זה, אני צריך רגע לחזור לרשי במקום אחר, להסביר מה הוא אומר שם, ואז אני אוכל להציג את מודל הביניים. אז בספר דברים, יש הנחיות לגבי היחס למי שמנסה להסיט אותנו, את הקרובים שלנו לעבודה זרה. כתוב שם, לא תובה לו ולא תשמע אליו, ולא תחוס עיניך עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו, כי הרוג תהרגנו. רשי כותב שם על המילים, לא תובה לו, לא תהה תאב לו, לא תאהבנו, לפי שנאמר, ואהבת לרעך כמוך, את זה לא תאהב. כך כותב רשי, הנה הוא מציג לנו שוב את התפיסה שלו על גבולות ואהבת, אבל הפעם בלשון חריפה יותר, לא אתה רשאי, אלא את זה לא תאהב, אותו יש להרוג. אבל אני אנסה רגע להעלות פה משהו שאולי ישמע בהתחלה מעט מוזר. האם ההוראה להרוג אותו בהכרח אומרת לא לאהוב אותו? לכאורה ברור שכן, גם לפי רשי, אבל בתלמוד אנחנו מוצאים תפיסה אחרת, היא מאוד מורכבת ומעניינת, בואו ננסה רגע להציג אותה. אם תבדקו את כל המקומות שבהם חז"ל מצטטים את הפסוק שלנו, ואהבת לרעך כמוך, תגלו שביותר ממחציתם, ההקשר הוא עונש מוות. זה מוזר. ואהבת לרעך כמוך, עונש מוות? כתוב שם כך, אמר רב נחמן, אמר קרא, ואהבת לרעך כמוך, ברור לו מיתה יפה. יש שורה של מעשים שעליהם על פי המשפט העברי יש עונש מוות. אמנם זה עונש שנגזר פעם בהמון המון שנים, והתנאים להחלת העונש הזה קשים מאוד, ולכן זה כמעט אף פעם לא קורה. אבל עדיין, בכתובים זה נמצא, יש עונש מוות, ויש ארבעה סוגים של מיתות בית דין, ולכל עבירה שהעונש שלה הוא מוות מוצמד אחד הסוגים. כן, יש סקילה, היו משליחים את הנידון מאיזה, מגובה רב ואז רוגמים אותו באבנים. יש שריפה שהיו משליחים אש לתוך הגוף שלו. יש הרג שהיו עורפים את ראשו ויש חנק שהיו מונעים ממנו אוויר. כולם דברים איומים ונוראים. עכשיו, מה בעצם אומר רב נחמן? מה זה? ואהבת לרעך כמוך ברור לו מיתה יפה. אז בשורה של מקומות, רב נחמן אומר, כשאנחנו נאלצים על פי הדין להוציא אדם להורג, ואנחנו יודעים שאמורים להוציא אותו בסקילה או בשריפה או בחנק, עדיין יש לנו איזה מנעד מסוים של אפשרויות לגבי איך לבצע את הדבר הזה. והוא סבור שהחובה לאהוב את הרע נמצאת תמיד ובכל מצב, ובמצב הזה היא מטילה עלינו את החובה לבחור מתוך מנעד האפשרויות את האפשרות הכי פחות מכאיבה, הכי פחות מבזה, הכי אנושית. אני אתן דוגמה קצרצרה
למשל במסכת בבא קמא עוסקים בסקילה, מה שהיו עושים היה מין בית סקילה, שקודם היו זורקים את האדם מהגובה, ורק אחרי זה סוקלים אותו. למה? כדי למנוע את עוצמת הכאב של הסקילה. עכשיו יש שם שאלה, מה צריך להיות הגובה של בית הסקילה? והתשובה היא, מספיק גבוה כדי שהוא ימות ללא ייסורין, הוא מספיק נמוך כדי שלא תבוזה גופתו והוא לא חס וחלילה יתפזר, כן, לכל הכיוונים. זאת אומרת, ברור לו מיטה יפה. עכשיו אפשר להגיד ובצדק, מה זאת ההתממות הזאת? אתם הולכים להרוג את הבן אדם. אנחנו לא הורגים אנשים ואומרים שהתייחסנו אליהם באהבה. אבל רב נחמן והתלמוד, אני חושב, מציגים לנו מודל מורכב. אנחנו במודל הזה לא מגישים את הלחי השנייה. במודל הזה יש מצבים שבהם צריך להתנהג כלפי אדם בצורה חמורה עד כדי מוות. אבל את הכל, אפילו את זה, אנחנו עושים בלי לאבד איזה זיק של אכפתיות ואהבה. על פי המודל הזה, ואהבת לרעך כמוך תמיד, אלא שמול אנשים שונים, בסיטואציות שונות, זה צריך לבוא לידי ביטוי בדרכים שונות. המשמעות של ואהבת לרעך כמוך מול אדם מנובל שמכאיב לי, היא לא להפנות אליו את הלחי השנייה, היא לא לבטל את עצמי, זה ואהבת לרעך כמוך. אבל היא גם לא להגיד, מעתה ואילך עליי להתייחס לאותו אדם בשנאה, לשכוח את צלם אלוהים שבו ולרמוסו. בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. אני משער שכל אחת וכל אחד מאיתנו ימצאו את הדרך שלהם בין העולם שרשי מציע לעולם שרב נחמן מציע לעולם שישו מציע. אבל הלוואי שתמיד הבסיס שלנו יהיה ואהבת, והשאלה רק תהיה איך ומה הגבולות של זה. תודה לניר לייסט על עיצוב ועריכת הסאונד, לפרט שפירה רוזנברג על ניהול התוכן, ולטלי בס על ההפקה, לשרון גיני גבי וינוקר אמדלויה ואושר בן יהודה ממחלקת הפרסום והשיווק, למתן חיים ניבה גולדברג ונחום חייזדה ממחלקת הדיגיטל. תודה לאייל לויט מנהל מחלקת הפקות, ולדוקטור דיוויד רוזנסון מנכ"ל בית אביחי. אני ליאור טל שדה על הכתיבה, העריכה וההגשה. אני מודה לכן ולכם על ההאזנה ומזמין אתכם להגיב לפרק בקבוצת הפייסבוק שלנו מקור להשראה. אני מאחל לנו שנדע להטוות את גבולות ואהבת שלנו על פי אמונתנו, שלא נסחף אוטומטית אחרי היצר והאגו, אלא נצליח לאהוב כפי שאנחנו רוצים ומאמינים שטוב לאהוב. מחר במקור להשראה נציץ לפרשת השבוע ונדבר באמצעות הקצת על סובלנות ועל פלורליזם. נשתמע מחר. יש מי אהבה